אם אתם רוצים שיגיע משיח, אם אתם רוצים שתהיה תודעת אחדות בעולם, אם אתם רוצים לתקן את העולם, תפסיקו להתנשא מעל הגויים, תפסיקו להתנשא אחד כלפי השני. אחת הטענות של היהודים הם שאנחנו העם הנבחר. כתוב בגמרא שהגויים בשרם בשר חמורים. יש התנשאות כלפי הגויים שאנחנו העם הנבחר, אנחנו עם סגולה. דינם להישרף בגיהנום, במלחמת גוג ומגוג, הקדוש ברוך הוא ישמיד את הגויים וכל מיני כאלה. כל הבעיה של המחלוקות בינינו הן האינטרפטציה והבדלי הדתות, והנוצרים מאמינים שישו הוא המשיח והוא הברית החדשה, והם מגובים את זה בפסוקים, והיהודים אומרים שישו זה ראשי תיבות ימח שמו וזכרו, והנוצרים עונים ואומרים שישו זה ראשי תיבות ישתבח שמו ויתעלה, והמוסלמים בכלל טוענים שהיהודים הם כופרים וצריך לרצוח אותם. די, עד כאן, מספיק. עם ישראל הוא עם סגולה. עם סגולה פירושו עם שהסגול שלו, הסגול שלו זה בסוד ואהבת לרעך כמוך. אנשים שבאמת הם ישראל יכולים להיות גם לא יהודים. עם ישראל אלא העם שבחר, והוא רוצה להיות מאוזן ולהיות אדם טוב, נקי, ישר ובלי אגו בכלל. אבל יהודי לא בהכרח. מי שהופך להיות יהודי זה למעשה אדם שמתגייר. זה סיפור בפני עצמו, את זה הסברנו. תפסיקו להתנסה אחד כלפי השני, הדתות צריכות להתאחד ולהבין שכולנו זה אדם אחד, כולנו זה ואהבת לך כמוך, וכולנו צריכים להיות ישראל. כולנו צריכים לתת אחד לשני ולכבד אחד את השני. וכך כל הדתות בעולם צריכות לדבר בשפה אחת ובשפה פשוטה וברורה. אני מקווה שאני זכיתי מן השמיים להיות החלוץ של העידן החדש, שבעצם מנגיש את החוכמת הקבלה בצורה כזאת, ואולי נזכה לגאולה האמיתית, כפי שכתוב בתנ"ך, בנביאים, שיום יבוא וכולנו נדבר בשפה אחת ברורה, השפה של ואהבת לך כמוך.